בשעה הקרובה בעזרת השם, בדרך כלל נרכז את זה בשעה, אני אעשה את הדברים בצורה תמציתית. הכותרת שאני גם אגיד ככה קצת הרקע של הדברים, אתם רואים, הנה יש לי פה דף מקורי, פעם לימדת את עונת השיעור, אתם רואים את הכותרת פה? אתה מודל? לא אותו כותרת. אתם רואים? קצת את ההבדלים. סיכון. מה? בדיוק. יש עוד סיכון. אתם רואים? פה כותרת, זה פעם, זה לימדתי פעם. המחזורים הראשונים הבחינה. ברור לשיעור הזה, חייב מיני של עצומי, הסיכון והסיכוי. ככה זה היה בגלל. בסדר? ואז במשך השנים, בעקבות כל מיני תופעות שראיתי שקשורים לשמחת פורים, אז נוסף סיכון נוסף, אני גם אדבר על הגלון. שני סוגי סיכונים יש לנו בפורים, גם את כל הנושא של שתיית היין, בסדר? אז זה ככה, זה מה שנקרא, הוראות אלה נכתבו בדם, בארון בצבא. וכל דבר שאני אדבר פה היום זה גם קצת מהשטח, מהמציאות. אני אדבר היום על הנושא של שתיית היין, אני אדבר על זה גם במישור, נשתדל גם במישור הרעיוני, אבל גם במישור המעשי. להשתדל פה שבאמת אנשים ייצאו פה גם עם הדרכות. אני אומר מראש, זה מורכב, כאילו מצד אחד, האמירה בסופו של דבר היא דווקא, יש בה צד מעודד, בסדר? מה כאן המעודד? שאנחנו חושבים שכשיש הכנה נכונה, למרות שזה באמת סך הכל אתם חבר'ה צעירים, ולא תקופה ארוכה מאוד במכינה, בכל זאת, בניסיון שלנו בשנים, אנחנו חושבים שסך הכל יש למשל משיבות שבשנה א' לא שותים בכלל. הנושא של שתיית יין, זה גם כמו שאנחנו נראה, יש בזה בהחלט גם דברים בעייתיים. ואחד הדברים שאני תמיד מדגיש אותם, שגם הרב כותב את זה, יש כלל בחז"ל, אין עבירה מצווה. הרבה פעמים יש תפיסה כזו, ומה אני אומר, זה התפיסה של הישיבה התיכונית. לפחות אני ראיתי את זה אז. כאילו, מה זה פורים? פורים זה יום אחד בשנה שהכל הפקר כאילו בעצם. הכל הפקר. יש יום אחד שזהו, מורידים את המחסומים, מורידים את הגבולות, ואפשר כאילו, אפשר לחצות את הגבולות, ובעצם לעשות דברים שהם כביכול לא מוסריים, בעייתיים, יש יום אחד בשנה יום הפקר כזה. כמובן שזו תפיסה מאוד משובשת ומעוותת, כי זה בדיוק מה שחז"ל אומרים, מי שנראה לי בירושלמי זה כמו אין עבירה מצווה. זאת אומרת, עבירה לא יכולה להפוך להיות מצווה. אם יש משהו ביום יום שהוא לא טוב, כן? שהוא פסול, שהוא עבירה, אז זה לא יכול להיות שהתורה יום אחד תגיד שהעבירה הזאת מותרת. זו דרכה של תורה. התורה, יש בה, הערכים שבה הם ערכים מוחלטים, זה לא ערכים יחסיים או סימבוליים. הדברים שלנו שאנחנו מאמינים שהתורה למשל אוסרת אותם, הם אסורים כי הם לא מוסריים, וכשהתורה הם אלה, אין דבר כזה שפיתו יום אחד, זה אולי קיים הקונפליקט הזה בערכים המוסריים, אולי הוא קיים למשל אצל בדתות, זה קיים כאילו דברים כאלה באסלאם, שלמשל אתה אומר לך דברים שהם כאילו אסורים בעולם הזה, פתאום בעולם הבא הם יהיו מותרים. אבל ביהדות זה לא עובד בצורה כזאת. הערכים שלנו הם ערכים מוחלטים, וזה לא יכול להיות שיש יום אחד בשנה, שבעצם אומרים לנו הודו כזה, אפשר היום, זהו, מתירים את הלסנים, שמים בצד את המוסר ואת המצוות, וביום הזה אפשר כאילו אפשר להתפקר. טעות חמורה להבין ככה את הדברים. ועם כל זאת, וזה, אני אומר, זה ככה, למה אני קורא לזה? ככה אני חושב שבדרך כלל הרבה פעמים בגילאים הצעירים יותר, בתיכון, בישיבה התיכונית, ככה מתייחסים לפורים. כי זה באמת הרבה פעמים בא ממקום שאין בלי קדושה, בלי תורה. ואז באמת שתיית היין זה איזה סוג של התפרקות זולה כזאת. אבל באמת אנחנו במכינה כן מאמינים שבאמת התהליך שעוברים כאן,
במהלך הזה של חצי שנה עד היום, זה תהליך משמעותי, תהליך רציני, ואנחנו באמת חושבים, גם מניסיון אני אומר את הדבר הזה, שבהכנה הלכונה, וכשדווקא כשבאים ליום הזה מתוך קדושה ומתוך יראת שמיים, אפשר באמת שגם המצווה הזאת, המצווה המיוחדת, שהיא באמת כל כך מופלאה וכל כך משונה, יש בה משהו מאוד מאוד משונה במצווה הזאת, כי כמו שבאמת אמרנו את זה עכשיו, הרי אנחנו תכף נראה ונביא גם מקורות לזה, שבעצם בכלל שתיית יין והשתכרות זה בדבר, באופן בסיסי זה דבר מאוד מאוד בעייתי. אז איך זה יכול להיות שפתאום ביום הזה משהו פה משתנה, ואיך אותו דבר שהוא כל כך בעייתי ביום יום, איך פתאום ביום אחד הוא מותר ומה הנקודה המיוחדת שבו? בוודאי מתוך הערך המיוחד של היום, וכמובן זה שאנחנו באמת ביום הזה עושים את זה מתוך מצווה, אז זה באמת נותן למעשה הזה גם משמעות אחרת וערך אחר, וזה מה שאני אנסה ככה בשעה הקצרה הזאת עכשיו לדבר. אז בעצם השיעור מתחלק לשלושה חלקים, בסדר? החלק הראשון זה הסיכון. הסיכון הזה זה הכוונה הסיכון שלפני, בסדר? בכלל, מה הבעייתיות שיש בשתיית היין בכלל, בסדר? והטענה שלי היא שדווקא מי שמבין את הסיכון הזה, הוא יכול, יש סיכוי שהוא יתקרב לסיכוי. הסיכוי זה הכוונה, האופציה, היכולת, כן לקיים את החיוב המיוחד, את המצווה המיוחדת של היום הזה, שזה כן קשור לנושא של שתיית היין, עד לא ידע, בסדר? זה הסיכוי. אז אחרי הסיכון, יש לנו את הסיכוי, אבל, ופה הנקודה השלישית, היא לא פחות חשובה, אפילו היא יותר, היא אפילו בעיניי יותר מסוכנת מהסכנה הראשונה. אולי היא פחות פופולרית, אבל היא יותר מסוכנת, ואני אדבר על זה בהמשך, שבעצם הסיכוי השני, הבעיה היא דווקא מי שמגיע כן לסיכוי, דווקא מי שכאילו מצליח, דווקא מי ש... כן מי שמתעלה לגובה המיוחד של היום הזה, יש איזו סכנה נוספת, שדווקא היא קשורה למי שכן מצליח. בסדר? אז זה מאוד מאוד חשוב להזהיר מהדבר הזה, כי אני אומר את הדברים האלה בתוך לא מעט ניסיון ודברים שראינו כאן במכינה במשך השנים, ואני אעביר לכם בהמשך על מה מדובר, בסדר? זה כשנגיע לסיכון השני, אוקיי? מה הסיכון שלפני? הסיכון, אז אני אסביר עכשיו, בסדר? עכשיו אני מסביר, בסדר? עכשיו, זה לא צריך להיות גאון בשביל להבין את הבעיה. אנחנו קודם כל נדבר, מה הבעיה בשכרות? שכרות זה... בסדר, יש פה, גם הבאתי לכם פה הרבה מקורות, יש עוד הרבה מקורות, אז לא הבאתי את הכל, זה פה תמצאתי ככה רק איזה שהם מקורות בסיסיים, אולי מפסוקים ומחזל, שבעצם מדברים, התורה בעצם, אחד הדברים שהכי, הם הכי לא ברוח התורה, זה שתיית יין. למרות שלצערנו היום, גם בחברה הישראלית הדבר הזה נהיה יותר ויותר פופולרי באופן כללי, שתייה ושיחות בכלל זה לא היה דבר יהודי. ההפך, היהודים מכל מקום שהם היו בגלות, תמיד הגויים הם היו אלה שהיו משתכרים, ותמיד היהודים ידעו שהם אסור להם להיות בסביבה כשהגויים משתכרים. זה לא היה משהו לשתות ולהשתכר, זה לא דבר, באופיו זה לא דבר יהודי. למה זה לא דבר יהודי? ומה זה, למה השתייה והשיחות זה נגד התורה? בכלל יש הרבה מאוד דברים גם בחז"ל ושמביא גם מקור מפסוקים, כי בעצם אחד היסודות, או היסוד המרכזי של האדם, כן, זה צלם אלוקים, חביב אדם שנברא בצלם, צלם אלוקים שבאדם, צלם אלוקים שבאדם זה השכל, כמו שאני, בסדר אני מקצר עכשיו, אני מניח שזה מושגים שאתם מכירים, השכל, כמו שאומר הרמב״ם, הוא הצורה של כל כוחות הנפש, הוא בעצם הבסיס שהוא מנהיג ומכוון את את האישיות של האדם, וכל היכולת שלנו, נגיד גם להוציא לפועל את החיים שלנו בצורה חיובית, אמיתית, גדולה, עמוקה, זה שייך לשלטון השכלי שלנו, לכוח הרוחני, לכוח השכלי שלנו. מה בעצם קורה על ידי השכרות? כן? על ידי השכרות בעצם אדם, כמו שקוראים לזה, מאבד את הראש, נכון? אדם מאבד את הראש, אדם מאבד את את השיפוט, את השפיות שלו, את צלילות המחשבה שלו. אז בעצם אדם, כל מיני כוחות אחרים, כל מיני נטיות בעמיות וכולי, הרבה פעמים, כמו שגם אגב למדנו, כמו שלמדנו הרבה פעמים כשאנשים רוצים לעשות עבירה נגיד, רוצים, הרבה פעמים השכל הוא גם קצת אוסר את האדם, הוא יוצר איזה מין חשש וריאליה, כאילו
כמו שראינו לגבי בלשצר, או מלך אשוורוש, משתי אחשוורוש, כשמלך רוצה לעשות איזה צעד נועז, כן? צעד נועז, הוא צריך כאילו קצת קודם להתבשם, כי היין משחרר אותו כאילו מהעול של המוסר ושל המחשבה, ודווקא זה מה שנותן לו לעשות כל מיני דברים בצורה יותר משוחררת. ודווקא משום כך, השכרות אצלנו זה דבר מאוד מאוד בעייתי. כאילו, השכרות שבעצם כאילו, יוצרת איזה מין פורקן כזה, שבעצם לשים את השכל בצד, השכל שבעצם הוא אמור, זה המתנה היותר עמוקה ויותר גדולה שיש לנו מהקדוש ברוך הוא, שחביב אדם שנברא בצלם, כמו שאומר הרמב״ם, ומורה לברוכים שצלם אלוקים שבאדם זה השכל. אז ממילא, כשהאדם הוא שם בצד את השכל, בעצם זה, החיים שלו הופכים להיות חיים מופקרים. ולכן, יש הרבה מאוד מקורות, וזה גם הדברים שמופיעים בדף שלפניכם. אספתי פה לא מעט מקורות, שבעצם, יש פה גם הרבה מדרשים, שבעצם טוענים שהפעילות המרכזיות של המין האנושי, לאורך כל הדורות, לאורך כל ההיסטוריה, קשור ליין באיזשהו מקום. כלומר, זה מתחיל מחטא אדם הראשון, שיש דעות שאומרות שזה החטא היה, ודמר בסרט ברוך הוא כתוב שזה היה גפן. זה קשור לעניין הזה של השכרות. יש אחר כך על נוח, נכון? נוח גם שאתה יין, אחר כך כתוב על השבטים, ובקיצור, יש, לא פה אחר כך, אני לא רוצה להעריך עכשיו יותר מדי, יש פה הרבה מאוד מקורות, שבעצם מצביעים על כך, שגם כל הכישלונות היותר מרכזיים של האנושות, אחר כך זה בא לידי ביטוי גם במין האנושי, בשלטון, מלכים, יש הרבה פסוקים על זה, מלכים, על המלכים שתו יין, מלכים ששותה יין, וגם אחר כך אנשים שמנהיגים את המדינה, מתוך מקום כזה של שכרות וגסות וכל החושים היותר נמוכים של החיים, כל זה קשור לאובדן של השכל, לאובדן של ההכוונה הרוחנית של החיים, כן, כל הנפילות שבעצם של המין האנושי, הן קשורות באיזשהו מקום לעניין הזה של היין. ויש בזה לפעמים איזה אלמנט של בריחה, לכן במובן הזה, במובן הכי בסיסי, אני לא חושב שזה צריך יותר מדי הוכחות, אני חושב שזה דברים שהם מאוד מאוד פשוטים, מאוד מאוד מובנים. למה הנושא הזה של שתיית יין עד כדי שכרות, זה דבר מאוד מאוד פשוט בעייתי, זה התבהמות בעצם, זה סוג שתיית יין והשתכרות, וזה בעצם אני קורא לזה הסיכון הראשון בעצם, שבעצם על ידי שהאדם שותה, על ידי שהאדם משתכר, בעצם הוא מתבהם. בעצם התבהמות זה בעצם להוריד את האדם לדיוטה התחתונה של החיים. ודווקא משום כך, זה באמת פלא גדול, איך בכלל יכול להיות דבר כזה, שפתאום ביום אחד התורה אומרת לנו, חז"ל אומרים לנו ביטוי, עד כדי כך ביטוי כזה, חייב איניש לבסומי. זה דבר תמוע מאוד, כמו שאמרנו קודם, אין עבירה מצווה, זה איך זה יכול להיות ש... אז לכן אני קודם כל רוצה להגיד ככה, בכותרת שלנו, סיכון והסיכון והסיכון, זה הסיכון קודם כל, ואני רוצה לומר, הסיכון הזה הוא סיכון אמיתי. זה לא מה שאנחנו הולכים לעשות בפורים, רבותיי. בפורים, זה נקרא סיכון, זאת אומרת, אם אדם, נגיד, הרבה פעמים קורה כל מיני חבר'ה, נגיד, אתם יושבים פה בשיעור, יש גם עוד כמה חבר'ה שלא נמצאים פה בשיעור, והרבה פעמים האנשים לא עשו איזה תהליך משמעותי של הכנה לשיעורים שהתקדשו, ואז פשוט באים, אז הם מוצאים את היין, ואז בעצם זה מחזיר אותם, חושבים שביום הזה בעצם זה יום של סוג של התפרקות, וביום הזה פשוט, זהו, פשוט ביום הזה הותרו הרסנים, ואפשר להתבהם ולהשתכר. הדבר הזה, זה לא כוונת התורה. זה לא שביום הזה, חלילה לחשוב בצורה כזאת, שביום הזה פתאום אפשר להתבהם. ואם הולכים בצורה כזאת, אז דווקא ביום הזה זה הופך להיות יום שמוריד אותנו, יום שמשפיל אותנו, יום שמקטיל אותנו. זה לא כוונת התורה ביום הזה. בסדר? אז אני רוצה ככה בצורה מאוד מאוד פשוטה להגיד את הדברים. אני מקווה שזה נשמע לכם הגיוני. ודווקא משום כך, אני אומר, הסיכון הזה, אגב, זה קורה. והרבה פעמים אנשים, זה יוצא מתחת שליטה, וזה באווירה, ואנשים בלי יותר מדי דעת ובלי יותר מדי הכנה, בעצם נכנסים לאווירה בצורה כזאת, ונדמה להם שמה שפסול ביום-יום, זה בעצם היום, היום זה הדבר הזה מותר,
לא זו כוונת התורה. מה שבעצם אנחנו פה, אני, כמו שאמרתי גם בהתחלה, הפוך, אני בא לעודד, אני בא לומר שיש מקום, יש מצווה גדולה, חייב איניש לקסומי, ויחד עם זה, זה חייב לבוא מתוך הבנה יותר עמוקה, יותר טובה, יותר אמיתית, מאיפה הדברים האלה באים, מה משמעות הדברים, מה זה בעצם הדבר הזה בעצם שהוא באמת כל כך בלתי נתפס, כל כך נשמע לא הגיוני, איך באמת יכול להיות שהתורה מאפשרת דבר כזה, מאפשרת, לא רק מאפשרת, מעודדת, כן? חייב זה ממש כאילו כמו חיוב. יש משהו ביום הזה, במועד הזה, שיש בו איזה משהו מאוד מאוד לא שגרתי, ובאמת אנחנו צריכים להבין, להתבונן, מה זה אומר ומה המשמעות הדברים. בסדר רבותיי, עכשיו אני מגיע לחלק, זה מובן? עד כאן מובן? הדברים שאני אומר, הם גם נפקא מינה, אחר כך אני אתן קצת, אני אדבר טיפה על הדרכות מעשיות, זה הדברים שאני אדבר עכשיו, זה גם נוגע אחר כך כאילו מה צריך לעשות מבחינה מעשית. בסדר? אני אדבר על זה קצת יותר בהמשך. אוקיי? אז עכשיו מה שאנחנו רוצים לנסות להתבונן יותר, מה זה בעצם חייב איניש לקסומי? איך זה יכול להיות שבאמת יש יום כזה שהתורה מחייבת אותנו לשתות יין, אפילו כמו עד דלא ידע. אגב, מבחינה הלכתית על העד דלא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי, יש כל מיני הסברים בדיוק מה הכוונה הדברים, מה בדיוק הפירוש. הרמב״ם למשל הסביר שעד דלא ידע, הכוונה היא עד שהאדם ירדם, כן? זה נקרא לא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי. יש כל מיני פירושים, עד דלא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי, הכוונה היא עד, אתם יודעים שיש שני פירושים, האם זה עד בכלל או עד ולא עד בכלל. אז יש כאלה שמסבירים שעד דלא ידע זה כאילו קצת לפני, בדיוק, קצת לפני, לא ממש. אבל יש גם הסברים אחרים, בוא ניכנס לכאן, אתה אפשר גם לעיין בהלכה ולראות את הדברים האלה. אבל מה שאני באמת רוצה לברר קצת יותר עכשיו, זה באמת את המשמעות העמוקה של הדברים. בסדר? ומה גם זה קשור איפה זה קשור ליום ולמה שקרה בפורים. בסדר? אז בואו ננסה ככה קצת להסביר את הדברים, בסדר? יש משהו, דווקא באחד הפורים, כן, זה קשור קצת לכל מה שלמדנו, לכל מה שהתמוננו, בטח גם היו עוד שיעורים, אני מניח, שבעצם עם ישראל, דווקא משום שעם ישראל, כן, בחג הפורים, עם ישראל הגיע לאחד, כמו שלמדנו גם בשיעורים, עם ישראל, תוך כדי סיפור המגילה, הגיע לאחד המצבים היותר קשים, היותר, שבעצם בכל המישורים הגלויים של החיים, בכל המישורים הפשוטים, כן? בעצם עם ישראל התחייב כליה, המצב הרוחני, המצב המוסרי, עם ישראל היה בכי רע, ובעצם עם ישראל היה ממש בתחתית, וכמו שראינו זה היה ממש מצב שבו בכל המישורים היותר גלויים של החיים, בכל החשבונות היותר פשוטים, כמו שראינו גם הגזרה נחתמה בטבעת המלך, ובעצם מבחינת כל המצב הגלוי של החיים, גם כתוצאה מכל הכישלונות וכל מה שעם ישראל לאורך כל התקופות הללו, באמת הנפילות הגדולות שהיו בעם ישראל, אז מבחינת הרבדים הגדולים של החיים, עם ישראל התחייב כליה. ודווקא במצב הזה, אני רוצה לקשור את כל הנושא הזה לשורש, למה שקרה בעצם ביום הזה. יש איזו הערה מיוחדת ביום הזה. דווקא הקושי הגדול שעם ישראל היה בו, דווקא הפי התהום הזה, שעם ישראל היה בו בערב פורים, בסכנה של פורים, המצב הקשה הזה בעצם חייב כל אדם ואדם מישראל ואת האומה כולה להוציא אל הפועל כוחות נפש, כוחות פנימיים יותר עמוקים, יותר גנוזים, שבעצם ביום יום, במצבים השגרתיים של החיים, בעצם
המקורות היותר עמוקים, היותר פנימיים, הללו, הם לא יוצאים אל הפועל. כמו שחז"ל אומרים, גדולה שרת הטבעת, בעצם הלחץ שעם ישראל היה בו, הלחץ הלא שגרתי הזה, האיום הקיומי הממשי, הוציא מעם ישראל, כן, בעצם עם ישראל היה, כן, היה צריך לחזור ולבנות מחדש את המקור שמקיים אותו, את היסוד שעליו כל החיים שלו עומדים. ופה באמת עם ישראל היה צריך לו לדלות, לדלות מבפנים, לדלות מעומק הנפש הישראלית, כן, את אותו סוד פנימי, זה שייך לסוד, כן, יש משהו בפורים שמה שמתגלה בו זה הסוד. מה זה הסוד? הסוד זה הפן שהוא באמת פחות אנושי, פחות אולי מובן לנו בפן האינטלקטואלי, הפשוט, המוחשי של החיים. יש משהו דווקא בפורים שדווקא חיגב את עם ישראל לחשוף את הערך האלוקי שלנו, את הנשמה, את הסוד היותר עמוק של החיים שלנו. דווקא את כל הרבדים הגלויים נפלו לפני פורים. ודווקא המצב הקשה הזה, המיצר העצום, כן, מן המיצר קראת ים, המיצר העצום הזה שעם ישראל היה בו, הוא בעצם חייב את עם ישראל למצוא את המקור היותר עמוק שבעצם עליו כל החיים שלנו עומדים. המקור הזה זה משהו הרבה יותר, זה לא משהו אנושי, כן? כמו שאמר שמואל, וגם נצח ישראל לא ישקר ולא ינחם, כי לא אדם הוא להינחם. החיים של עם ישראל הם לא מבוססים על משהו באמת שהוא אנושי. זה לא משהו אנושי. כמו שאמרנו, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. זה בעצם מה שאנחנו גילינו, זה מה שאנחנו בעומק תהומי נשמתנו. ביום הזה התגלה איזה סוד מאוד מאוד עמוק בתוככי האומה, שבעצם ביום רגיל המעמקים האלה הם לא מתגלים לנו. זה באמת משהו, יש איזו הערה מיוחדת של היום הזה, ביום הזה בפורים. תשועת פורים התאפשרה בזכות שההערה הזאת יצאה אל הפועל באומה. באמת יצא משהו, יש משהו ביום הזה שאי אפשר להסביר אותו בהסברות פשוטות, בתפיסה שהיא אנושית. בעצם בפורים, מה שמתקרה ביום הזה, זה הנשמה האלוקית שלנו, הנשמה האלוקית של כלל ישראל, הנשמה האלוקית של כל אחד ואחד. זה הסוד שמופיע ביום הזה. ובמובן הזה, מה בעצם, איפה פה נכנס התפקיד של היין? מה יין בעצם עושה? יש, ופה אני אנסה טיפה להסביר, יש מצב, או זה המצב השגרתי, שבעצם היין הוא מוריד אותך כלפי מטה. זאת אומרת, בעצם כשאתה ביום יום הרגיל, כשאנחנו שמים בצד את השכל, אם היין הוא פועל והוא בעצם מטשטש את השכל, אז בעצם מה שנשאר אחרי הטשטוש של השכל, זה באמת הצדדים היותר גסים, היותר בעמים שלנו. אבל יש מצב אחר. יש מצב שכמובן הוא בא מתוך הרבה מאוד עדינות והכנה, הוא בא באמת מתוך אנשים כאלה שגם הם עצמם, יש בהם איזשהו קשר לסוד הזה, לעומק הזה של החיים שלנו. ויש מצב כזה שדווקא כשאנחנו שמים בצד את כל התיאוריות האנושיות ואת כל הספקנות, כן, אנחנו עכשיו נמצאים, יודעים שהמלאק בגימטריה זה ספק, שבת זכור זה לא סתם זה הכנה לפורים, כי המלאק בגימטריה ספק. הרבה פעמים זה שאנחנו כל כך, יש לנו כל כך הרבה ספקות, כן? מוסיף דעת, מוסיף מכאוב. דווקא יש צד כזה שלפעמים, אתם יודעים שהשכל של האדם הוא שכל סובייקטיבי, הוא קולט את הדברים. השכל, יש בו איזה גם, יש גם צד אחר. מצד אחד אנחנו מתנהלים בחיים עם השכל, וזה הכלי המרכזי שיש לנו, אבל מצד שני, השכל יש בו גם מגבלות, יש בו סובייקטיביות, יש בו יחסיות, יש בו חוסר יכולת לקלוט את הדברים, את האמת האלוקית של החיים שלנו בצורה שלמה. ויש יום כזה, שזה באמת גם קשור למה שקרה בהיסטוריה ביום הזה, יש יום כזה שיש בו איזו הכנה דווקא לקלוט את הדברים שהם יותר עמוקים מהשכל, לא פחות. זה הפלא של היום הזה. ביום רגיל, כשאתה שותה, כן, אז בעצם שתיית היין היא מטשטשת את השכל, ובעצם אז
מה שקורה בעצם, שאתה, כשאין שכל, אז ממילא גם הפוך, הצדדים הנמוכים, הגסים, החושים של החיים, הם אלה שיוצאים אל הפועל, ובעצם ממילא האדם מתבהם. מה שקורה בחג הפורים זה גם מאוד מאוד קשור שוב פעם למה שקרה ביום הזה, כי זה גוף מה שקרה לעם ישראל. עם ישראל ביום הזה, באירוע הזה, מתוך הצרה הגדולה של המגילה, עם ישראל בעצם הוציא מתו, הדור קיבלו ממי החשברוש, עם ישראל באמת התעלה למדרגה כזאת, כמו שלא הייתה ביציאת מצרים ולא הייתה במתן תורה. עם ישראל חשף את המעיינות היותר עמוקים, שבעצם הם היסוד של כל ההיסטוריה שלנו. וזה בעצם משהו שהוא אלוקי, ומשהו שהוא הרבה יותר עמוק מאיזשהו הכרה ותובנה שכלית, וסך הכל הכרות שכליות. והמעמקים האלה, המעמקים הפנימיים האלה, הם שנחשפו בפורים. כל הדבר הזה בעצם אומר, שזה הפך להיות, הרב אומר ש... כן, יש פה, אני אקרא את זה פה, אני אקרא משהו בדברי הרב. זה התכונה של היום, הרב קוק ככה אומר. ידענו מדברי חכמים אמיתיים, אין את זה אצלכם, אני אקרא פה אצלי. ידענו מדברי חכמים אמיתיים שהארת פורים גדולה למאוד וקדושה גדולה מהירה בו בעולם. יש משהו ביום הזה, יום הזה זה לא יום רגיל, זה לא יום שגרתי. כמובן זה קשור לעיצומו של יום, להערה גדולה שביום הזה, שהיא התאבטה מאז התשועה הגדולה של עם ישראל בימי הפורים. הדבר הזה, אם הוא חוזר על עצמו כל יום משנה לשנה, וביום הזה יש איזה פלא מיוחד, יש איזה הערה מיוחדת, ולכן, מה בעצם עושה שתיית היין ביום הזה? כמובן זה בא מתוך הכנה, אני מקווה שאני מסביר את זה מספיק טוב. ביום הזה, דווקא החלשת הדעת על ידי השתייה, היא מסוגלת לרומם אותנו, כמובן אם אנחנו ברי הכי, ואם התכוננו לזה, ואם יש בנו את, הצד העדין, את ההקשבה הפנימית הזאת, את הטהרה הזאת, דווקא החלשת הדעת ביום הזה, היא מסוגלת להביא אותנו להביע ולקלוט ולשמוע ושיעיר בנו דווקא אותה עוצמה פנימית שיש בנו, שיש בעם ישראל כולו, של הערך האלוקי שבנו, של הצד היותר נשמתי, של הצד העמוק שבנו, של נשמה אישית של כל אחד ואחד, ושל נשמת כנסת ישראל. אבל זה כמובן, בשביל שזה יגיע למקום הזה, צריך להיות אצל אנשים שהם, יש להם שייכות לזאת, שבאמת, שהשתייה מסוגלת להוביל אותם למקום כזה, ולא למקום יותר נמוך. לכן, זה לא סתם שההתרחשות המיוחדת הזאת של חג הפורים, מה שאנחנו קוראים פה הסיכוי, זה באמת יכול להיות אצל אנשים שהם בנו משהו, הם מכירים את ה... אני חושב שאנשים שלמדו בצורה רצינית, חצי שנה, נמצאים בבית המדרש, עוסקים בתורה, בונים את העולם הפנימי שלהם, כן? מבינים מאוד, יודעים להבדיל בין קודש לחול, יודעים להבדיל בין גוף ונשמה, יודעים להבדיל בין המערכת של החושים של האדם, לבין הצדדים היותר עדינים ויותר פנימיים שלו, אז ממילא יש הכנה, וכמובן זה הכל מתוך הסגולה המיוחדת של היום, והאווירה המיוחדת, אנחנו מאוד מאוד משתדלים, לכן יש הרבה מאוד הכנה, וגם הצורה של השמחה שיש אותה במכינה, דברים שמאוד מאוד משתדלים כדי לכוון, התורה נמצאת פה במרכז, הקודש, הצדדים היותר עדינים שלנו, זה לא יום של התפרעות, זה לא יום של פראות, זה לא יום של בהמות, זה יום שדווקא הצדדים היותר תאורים ויותר אציליים שלנו הם יוצאים אל הפועל. ובמובן הזה היין הוא הפוך, הוא משחרר אותנו כלפי מעלה, הוא לא משחרר אותנו כלפי מטה, אתם מבינים? זה ההבדל. יין הוא משחרר, כן? אבל השאלה לאן הוא משחרר אותך? אז ביום יום, במציאות השגרתית הרגילה היומיומית, אז באמת יין הוא משחרר אותך כלפי מטה, וזה, לכן זה בהמות, זה שייך לסיכון הגדול שיש ביין. אבל בפורים יש איזו הערה מיוחדת, שהיא עוד פעם, כמו שאמרתי, היא קשורה לרקע של היום הזה, לכל התשועה הגדולה והפנימית שהתרחשה לעם ישראל, באמת בתכונה של היום הזה שיש בכל שנה ושנה, כן, הנקודה הזאת המהותית, כן, יין, אתם יודעים, יין זה אותיות סוד, הנקודה הזאת שנכנס יין יצא סוד, יין
הוא מסוגל להוציא אל הפועל את הסוד הפנימי של החיים שלנו, ויש סוד פנימי בחיים שלנו. עכשיו פה אני רוצה להגיד משהו, הדבר הזה, איפה זה, קצת איפה זה בא לידי ביטוי, ומה הביטויים של זה? יש, קודם כל, אני רוצה להגדיר את זה, ואני אנסה להגדיר קצת מה בעצם האווירה, שגם נקרא לזה יותר אווירה ישיבתית, אווירה רוחנית, שאנחנו, איפה הדברים האלה באים לידי ביטוי, ובמובן הזה באמת, פורים זה חוויה מאוד מאוד עוצמתית, שכשאתה, ולכן אני ממליץ להשתתף בפורים, למה אני ממליץ כאילו להשתתף ולהתאמץ על זה? הרבה פעמים יש אנשים כאלה שהם, קשה להם להיכנס לעניין הזה של פורים. עומדים ככה מהצד. זה חבל. זה לא נכון. כי יש משהו, אם באמת מצליחים לחוות את העוצמה של היום הזה, שלנו נראה אצל הרבנים, כל השנה מחכים לפורים. באמת, יש משהו באמת ביום הזה שהוא מוציא אל הפועל עוצמות של גודל, של אמת, של טהרה, של ודאות, של פנימיות, כמו שאין ביום אחר. אבל זה יום שהוא, כשבאמת מצליחים לחוות אותו נכון, ובגדלות, יש לו אחר כך הקרנה, כמו שאומרים ביום כיפור, מיום כיפורים שעבר עד יום כיפורים זה, גם בפורים זה ככה, מיום פורים שעבר עד יום פורים זה, ומיום פורים זה, נכון, פורים כיפורים, אתם יודעים את הדבר הזה. שמעתם על זה בטח בשיעורים, שזה, וכתוב, אני בלי על רב לוי יצחק מברדיצ'ב, שהוא אמר, שלפני פורים הוא היה מאוד רגוע. לפני פורים היה מאוד, נדמה לי עליו זה כתוב. שלפני פורים, לפני יום כיפור הוא היה מאוד רגוע. אבל לפני פורים הוא היה מאוד מאוד ככה לחוץ. שאלו אותו לעמוד. אז הוא אמר שבאמת, ביום כיפור, הצליח לחגוג את היום בטהרה. זה דבר פשוט, נכון? זה דבר יותר פשוט, כי כשאתה בצום, כשאתה בתפילות, כל הזמן וכולי, אז זה, זה שהחוויה והדברים שאתה בעצם מקיים, ותרבות שאתה מוציא אותה אל הפועל, היא מאוד מאוד קרובה באמת לצד יותר אצילי, עדין, טהור. אבל, בפורים זה לא ככה. בפורים זה הרבה יותר קשה, בפורים זה... ועם העולם הגשמי, עם שתיית היין, פה באמת צריך הרבה מאמץ, אבל מצד שני, יש ליום הזה עוצמה מאוד מאוד גדולה. הדבר הזה בא לידי ביטוי, קודם כל, אתם תראו את זה, שיש צד שאנחנו ביום יום שמרנים. כאילו אנחנו לא תמיד חושפים את האמת שלנו עד הסוף. אנחנו, יש לנו איזה מין מסכים. יש לנו ביום יום מסכים, מסכים שהם לא טובים. אנחנו לא משחררים כאילו בעצם, הרבה פעמים דברים גדולים, גם דברים טובים. וביום הזה יש משהו, קודם כל זה בין האדם לבין עצמו. שיש ביום הזה משהו שהוא נותן יותר לנשמה שלך לדבר. אתה פחות מחושב במובן הלא טוב של הדבר בעצם. הרבה פעמים יש משהו ביום יום שלנו שאנחנו, יש בנו זה משהו כזה, פוקר פייס כזה, משהו שהוא הופך אותנו ליותר, שאנחנו בעצם חוסמים את עצמנו בהרבה היבטים. יש משהו דווקא בפורים, אתה רואה את זה הרבה פעמים גם אפילו בקשר שבין חברים, יש משהו גם ברמה החברתית שבפורים, משהו, היכולת של האדם להביע כלפי חבר שלו, כמה הוא אוהב אותו, כמה הוא קשור אליו, כמה הוא קשור לרבנים, כמה הרבנים קשורים לתלמידים, כל הדברים האלה, כיוון שפורים זה מין פרץ נשמתי כזה, ויש הרבה פחות מחסומים חיצוניים, בושה ודברים, אז פה זה יכול לצאת אל הפועל גם במובן הטוב. אתם מבינים? שבעצם אנחנו הרבה יותר נותנים למעיין הפנימי הטוב שבנו, לסוד הפנימי שלנו, לצאת אל הפועל בצורה יותר זורמת. והיום הזה, והסגולה המיוחדת, וההכנות שיש ליום הזה, הן מאפשרות לזה לצאת אל הפועל בצורה טהורה, ועמוקה, ואמיתית, והיא מאוד מאוד חשובה. כן? למה אנחנו לא שותים פעם בשבוע, פעם ביום, וכל ערב, אתה יודע, לחשוף את ה... כן. לא, אז זה לא פשוט. זה לא פשוט. יש משהו שהוא כנראה באחת בשנה, כמו ביום כיפור. יש דברים שגם אחרי יום כיפור אתה רוצה שכל יום יהיה יום כיפור. זה לא ככה. יש דברים שכל האומר הלל בכל יום, הרי זה מחלף ומגדף. יש עוצמות כנראה של הדברים האלה, שהם... זה כל כך עוצמתי שאי אפשר לחוות את זה כל שבוע. זה לא ככה. זה משהו ש... כל השנה שלך מתנקזת אליו. זה כמו שיש פורים, יש יום כיפור פעם בשנה,
אז גם פורים זה יש פעם בשנה, זה לא, זה יש דברים, יש עמוק כאלה של עוצמה, של שמחה, של טהרה, שזה לפעמים צריך שנה שלמה להתכונן לזה, וזה באמת ככה. כל הדברים שאנחנו מכינים את עצמנו כל השנה, וכל התורה שאנחנו לומדים, וכל עבודת המידות שלנו, זה בעצם הכנה ליום הזה. זה מתנקז ביום הזה, באופי המיוחד שביום הזה הדברים יוצאים אל הפועל. בסדר? אני, זה לא, יש דברים שהם מצד אחד מאוד עוצמתיים, אבל אחר כך אם אתה עושה אותם כל יום, או בתדירות יותר מדי גבוהה, הם מאבדים את המשמעות המיוחדת שלהם. כל האומר הלל בכל יום, אז הוא מחרף ומגדף. זה לא טוב להגיד הלל כל יום. שבת. בסדר? אז כל דבר, זה משתנה לכל דבר. יש שבת, יש עוד חודש, ויש חגים, ויש מועדים שהם פעם בשנה. בסדר? וזה התורה קבעה לנו מה הדבר היותר נכון, ואיפה הקצב היותר ראוי לדברים האלה. בסדר? זה אחד. אז עכשיו, תחום אחד, כמו שאמרתי, זה התחום שבין אדם לעצמו, בין אדם לחברו, קשר בין האנשים. עוד תחום למשל, פורים, זה דבר מאוד מאוד חשוב, חבר, יש מושג שנקרא התורה של פורים. יש תורה של פורים, יש תורה, אתם תראו שבמכינה, אתם גם מוזמנים לבתים שלנו, מסתובבים בבתים של הרבנים ויש את הסעודות. אמנם בלילה זה לא ככה. בלילה אתם תראו בסבא, במסיבה בלילה אין, זה לא דברי תורה. אין דברי תורה בלילה, כמעט אין דברי תורה. יותר בלילה זה הנושא הזה של השמחה העצמית, של הקשר של בן אדם לחברו, הקשר עם הרבנים. זה עצמו דבר מאוד מאוד חזק, מאוד מאוד עוצמתי, מאוד טהור. ואחר כך, למחרת, יש הרבה מקום, גם בפורים, יש תורה. אבל אתם תראו שהתורה של פורים זה לא התורה שאתם מכירים מהיום יום. זה לא כאילו תורה שמתובלת קצת בבדיחות או דברים כאלה. זה פשוט תורה מיותר עומק. דברים שבשיעורים מעיזים לומר, שאולי ביום יום לא מעיזים לומר אותם. דברים שהרבה יותר נוגעים, שהרבה יותר מכוונים למקום הרבה יותר ככה עמוק ומהותי ורדיקלי הרבה פעמים. אולי מסרים אפילו קצת יותר עמוקים וחריפים שביום יום אי אפשר לומר אותם. ביותר אמיתיים ומקוריים, כי זה בדיוק שייך ליום הזה, זה העוצמה שבו, שגם התכנים שיכולים להאמר בו, הם באמת נובעים ממעיינות הרבה הרבה יותר עמוקים. והחוכמה שנאמרת בו, והתורה שנאמרת ביום הזה, זה תורת סוד, זה תורה עם רשמים הרבה יותר עמוקים, לכן פורים, חבר'ה, אני מדגיש משהו. פורים זה, אני פעם אומר לפני הרבה, אותו מחזור, שאל את אדון שלך, אני שאל אותו, לא משנה. החבר'ה, פעם היו מביאים מצלמות. החבר'ה, פעם בתקופה שלהם היה פילם, היה פילם. והחבר'ה, פעם אחת החבר'ה היו התחילו לצלם בפורים. עכשיו, האדם שהוא נמצא בעמדה של צילום, כאילו הוא נמצא מחוץ לאירוע, כאילו. הוא סוקר, הוא עכשיו עיתונאי, הוא סוקר את האירוע מבחוץ, הוא בעצם לא בפנים, כן? פורים זה לא הצגה, זה לא הצגה שמצלמים אותה. פורים זה חוויה, זה התרחשות. המחזורים האלה, לא משנה, לא נקרא לעשות על כל הסיפורים האלה, אבל פורים זה התרחשות פנימית. לא עכשיו, היום התרבות היא כזאת כל כך, דבר שהוא לא מצולם הוא כאילו לא קיים, זה בכלל הפוך, זה ביום הזה, זה בדיוק הפוך לגמרי. אם הוא מצולם הוא לא קיים. כי אם הוא מצולם, אז אתה בעצם, אתה הופך אותו למשהו, אתה מסתכל על הצד של ההתנהגות החיצונית, ההשתוללות החיצונית, זה בכלל לא העניין. אתה לא יכול, זה לא דברים שאתה יכול אחר כך, גם אם תסתכל על זה אחר כך במצלמה, אתה בכלל לא תבין את ההתרחשות. כי ההתרחשות בפורים היא בעיקר התרחשות פנימית. אין מה לצלם אותה, אי אפשר לצלם אותה בעצם. וכל פעם תראו שצילמו פורים, זה נראה אחר כך דבר מגעיל. אבל מי שהיה שם באמת, הוא יודע שזה בכלל, כל מה שרואים מבחינה חיצונית, זו לא ההתרחשות. אני מכיר כל מיני מוסדות שאפשרו לצלמים כאילו מבחוץ לבוא ולצלם אותם, הם רק הצטערו על זה אחר כך. בעצם זה נראה מאוד מאוד גרוע מבחוץ. זה לא הנושא, כי החוויה של פורים זה החוויה הפנימית, האמיתית. לכן גם התורה, אני חוזר לעניין הזה, גם התורה שנאמרת ביום הזה, היא תורה מיוחדת, היא תורה גובה, היא תורה שהיא נוגעת בנקודות שביום יום לא מעיזים או לא מצליחים לגעת בהם, גם במובן האישי, גם במובן החברתי, גם במובן של המכינה, גם במובן של כלל ישראל, גם במובן של הגאולה. גם בדור הגאולה אנחנו מאוד מאוד זקוקים לפורים. אי אפשר לזוז בגאולה בלי פורים. כי הרב מדבר על זה שגם הרבה פעמים, גם היום אנחנו בחיי היום יום שלנו, בסדר?
בחיי היום יום שאנחנו חווים את את החיים במדינת ישראל, את החיים בדור שלנו, את החיים בתקופה, אנחנו חיים את זה ברשמים יותר חיצוניים, ברשמים חדשותיים, יומיומיים. אבל בעצם יש מפת הרבה יותר עמוק על הכל. אנחנו צריכים, הרב אומר, אנחנו צריכים להשתחרר מהדמיונות שלנו. אנחנו צריכים גם להבין את הסוד של הגאולה ואת הסוד של את הסוד של התקופה שלנו. יש גם הערות שאפשר לומר על הגאולה ועל מדינת ישראל ועל המציאות שלנו היום, שבאמת רק בפורים מצליחים לגעת בהם בצורה הכי עמוקה והכי אמיתית. זה משהו מיוחד, זה משהו שהוא שייך כמו שאז התשועה הרוחנית של עם ישראל הייתה ביום הזה. התשועה של כל האומה כולה, שהיא בנתה את כל הגאולה של העתיד, אז לכן גם זה שייך להערה המיוחדת של היום הזה. יש לנו גם אחריות ביום הזה לברר את הדברים בגובה הזה, כפי שהוא מיוחד לפורים. אז כמובן הדברים האלה, אחר כך אתם תראו זה בתפילות של פורים, כן? אני זוכר מחזות מהחיים שלי גם מפה, גם ממקומות אחרים, מה זה אנשים שהם, הרב קוק אומר, שלמרות שביום יום כתוב ששיקור אסור לו להתפלל, כן? אבל כתוב דברים מאוד מאוד חריפים על מי שמתפלל שיקור. הרב קוק אומר שעד שיחות ברמה מסוימת, יש ביום הזה כאילו יש הגנה, יש סגולת הגנה ביום הזה. שמכיוון שאתה עושה את זה מתוך טהרה ומתוך מצווה, אז אתה מותר לך להתפלל שיקור ביום הזה, והעומק של היום הוא גם גורם לכך שלא רק שזה לא פוגם בתפילה שלך, אפילו במובן מסוים, התפילה שלך יכולה להיות כזאת מיוחדת, שמעולם לא הייתה לך תפילה כזאת, ביום יום רגיל. מבינים? אז כל סדרי עבודת השם שלנו וכל כמובן זה לא... זה כאלה רואה. קיצור, פורים צריך לקחת אותם למקומות האלה, למקומות העמוקים, למקומות התיאורים, למקומות של העולם הפנימי שלנו, של העולם הפנימי של כלל ישראל. לזה, לכן יש לנו גם את הלילה, אגב, בעיקר, הסעודה זה הזמן העיקר. עוברים בבתים בבוקר, ואחר כך יש את הסעודת פורים, זה הסעודה העיקרית, שבעצם יש חובה, חייב, הנה, יש לבסומי, עד אלו ידע, זה בסעודה. לכן אנחנו גם במכינה, נשארים פה בנחת, לא מסתכלים על השעון, חבר'ה, מי שנמצא עם השעון, אין דבר כזה, זה לא, אז אתה עוד פעם, אתה משועבד לחומר, לזמן, אתה לא יכול בעצם, אתה לא יכול להשתחרר בפורים, כן? אתם אנשים, יש מקומות אחרים שפורים נגמר ב... לא יודע מה, מתישהו בבוקר, נוסעים הביתה, או אנחנו החלטנו לפני הרבה שנים כבר, אנחנו פה מעל הזמן, פורים אתה חייב להיות מעל הזמן. באמת היו זמנים, נגיד לפעמים פורים אני יכול לצאת ביום חמישי, פתאום, בעצם אמורים לצאת ביום, זוכר שנה כזה, כן? אמורים לצאת הביתה ביום שישי בבוקר, אתה מגיע, אתה רואה אחר כך כל מיני חבר'ה שנשפחו בכל מיני מקומות, אף אחד יודע איפה, בכלל פתאום לקראת שבת, הם מתעוררים ככה, שכל החבר'ה כבר בבית וזה, ועוד כל מיני סיפורים כאלה. אז זה דבר מעניין, אבל בגדול, הגישה היא, תראו, אנחנו פה, אנחנו מעל המיר, כן, לא היה פה איזה פעם אחת איזה זוג, בחור קצין בצבא וזה, איזה לילה, לילה ועוד איזה כמה שעות למחורת, האישה חיפשה את הבחור איפה הוא נמצא, לא יודע איפה הוא. הכריזה עליו נהדר. זה היה פשוט, סיפורים אמיתיים. אז פה אני מתקדם עליו, בסדר? זה מובן, בסדר, זה חבר'ה, אני מקווה שזה קצת יותר מובן. זה משהו מאוד מיוחד, זה חוויה מאוד מאוד חזקה, מאוד מאוד מיוחדת. תאשרי מי שזוכה להיות במקום הזה, ואני אומר לכם שזה אפשרי, זה אפשרי. כמובן, אני עוד מעט אתן גם איזושהי הדרכה מעשית. אולי עכשיו אני אומר את זה. אחד הדברים הכי חשובים, אני תמיד מדגיש אותם. אחד הסודות הכי גדולים בנושא של שתיית היין, ומי שישמע להצעה שלי עכשיו, יש סיכוי שהוא יצליח, בסדר? תשמעו לי טוב. אחד הדברים הכי חשובים בשתיית היין, זה היסוד של כמעה. הרבה פעמים מה שקורה, אנשים, יין זה כמו ערס של נחס. כלומר, מה קורה? הרבה פעמים, אנשים לא, היין הרי, בטבע שלו, הוא לא משפיע מיד. זה לא שאתה שותה כוס יין, אתה מיד נהיה השיכור. מה שקורה בעצם, הרבה פעמים אתה שותה, ואחרי, יש כאלה שזה אחרי 5 דקות, יש כאלה אחרי 15 דקות, יש כאלה אחרי 30 דקות, זה לפעמים. ופתאום בא אליך בבום. ומה שקורה אצל הרבה פעמים אצל אנשים, שהם לא מיומנים בזה, ולא מכירים את עצמם בזה, שהם כאילו שותים כוס, רואים שזה לא קורה כלום, שותים עוד כוס ועוד כוס ועוד כוס, מרביצים איזה בערך 2 בקבוקים, ואז מה שקורה הרבה פעמים, זה בא להם בבום כזה,
כי זה פשוט גומר אותם. בדרך כלל הם, בדרך כלל מה שקורה, הם מקיים, וזה מפנים אותם אחר כך. הם כאילו אחר כך, הם בעצם, הם ישנים איזה 24 שעות, אתה לא רואה אותם עד הבדלה במוצאי פורים, עד מוצאי פורים, אתה לא רואה אותם בכלל. וזה נוקאוט, כן, אבל זה חבל, זה פספוס כל העניין, זה איזה מין החפזות כזאת, שהיא לא מביאה למקום טוב. חבל. זה בעצם מביא בסוף לסוג של התבעמות כזאת. אנשים מקיים, נשפחים, שופכים את כל מה שיש להם, וזהו. אתה לא רואה אותם יותר עד מוצאי פורים. במקרה הטוב. ולכן, אחד הדברים הכי חשובים זה הפוך, להתגרות בשתייה מלמטה, כאילו ללכת בצעדים מתונים לאט לאט, לא למהר מדי. בסדר? עדיף שזה יבוא מאוחר מאשר שזה יבוא מהר מדי. ואז, כשזה מגיע גם כן, כל הזמן מתון, אפשר יש כאלה שותים כל היום, לא מפסיקים לשתות, זה בסדר. כל הזמן שותים ושומרים על רמת התבשמות סבירה, אבל אף פעם לא נותנים מכה כזאת, כאילו זה צריך לבוא במנות קטנות, קבועות, ואז בעצם אתה שומר על רמת ביסום טובה, לא מופרזת, שלא, גם לא גומרת אותך, בעצם משאירה אותך באווירה טובה, עמוקה, וזה גם הדרך הפרקטית שאפשר לדבר הזה. אז אנשים שיש אנשים שיותר מיומנים, יותר מכירים את עצמם בזה, מי שיש לו קצת ספק, שיתגרה בזה לאט לאט מלמטה ולא הפוך, כן? לא הפוך. לא ללכת ולהרביץ ופתאום אחר כך לחטוף את זה באיזה מכה מרסקת כזאת. זה פשוט, זה יכול להיות. אתה באת לפורים עם הרבה מאוד תקוות טובות, שמעת את כל השיעורים, ופתאום אתה מוצא את עצמך 24 שעות אחרי. ברור? ואתה אפילו לא יודע מה היה בפורים במכינה בכלל. ברור? אז זה דבר, זה עצה פשוטה, מאוד מאוד כדאי לשים לב אליה. עכשיו, אני רוצה פה להגיע לעניין הזה של הסיכון האחרון, בסדר חבר'ה? מה זה בעצם הסיכון? למה הוספתי במשך השנים, אחרי הסיכוי, למה הוספתי את הסיכון האחרון? אז הסיכון האחרון הזה הוספתי כתוצאה מכמה וכמה מקרים שאני ראיתי במשך השנים במכינה, מקרים לא פשוטים, ולכן אני תמיד מדבר על הדבר הזה, ואני חושב שהדיבור על זה הוא קצת, הוא טיפה מפחיד, אבל שוב פעם, אני חושב שעצם זה שמדברים על זה, זה עוזר. אני רואה שמאז שאני מדבר על זה במכינה, אני לא רואה את התופעות האלה. כי התשומת לב לזה מאוד מאוד חשובה. הסיכון האחרון זה שייך לזה ש, כמו שאומרים בצבא, לכל שבת יש מוצאי שבת. לכל פורים יש מוצאי פורים. אחרי כל המראה יש נחיתה. לא כל יום פורים. מה זה אומר בעצם? אני ראיתי פה כמה תופעות במשך השנים, שאני מסביר אותן בצורה כזאת. יש דווקא כל מה שתיארתי עכשיו, זה הסיכון השני הוא קורה רק למי שדווקא הגיע לסיכון. בסדר? מי שהתבהם בהתחלה, זהו, מזדקים עליו, הוא עולה על ההסעות 24 שעות אחרי, זה לא נורא כאילו, בסדר? אבל הסיכון השני שאני מדבר עליו עכשיו, הוא דווקא שייך דווקא לטובים, לאלה שכאילו מצליחים. מה קורה בעצם? יש מצב שדווקא כל מה שאני תיארתי קודם, כשחווים את זה, זה משהו מאוד מאוד חזק ומאוד מאוד עוצמתי, שאני רואה שיש אנשים שבעצם זה גורם להם לאיזשהו מצב נפשי שבעצם מאוד קשה להם להיפרד מפורים. הם כל כך מתאהבים. אני מסביר את זה בלשון שלי, או זה משהו בנפש בעצם מה שאני אומר עכשיו. הם כל כך מתאהבים, או יכול להיות שאצל אנשים זה דבר גם פיזיולוגי, הם כל כך מתאהבים במדרגה ובמצב המיוחד הזה של פורים, שכאילו בעצם, כתוצאה מפורים, הם לא חוזרים אחר כך למציאות, הם לא נוחתים אחר כך חזרה. הם לא חוזרים כאילו למה שהם היו קודם. ויש לי כמה סיפורים כאלה, שאנשים, כאילו שאתה רואה, אתה מדבר עם הבן אדם ביום, יומיים אחרי פורים, אומר הבן אדם כאילו עדיין משייט באיזו מקום. הוא לא מדבר נורמלי, הוא לא,
משהו אצלו, כאילו איזה בורג זז אצלו, משהו כאילו אצלו פה לא, לא, משהו קרה לו. היה לו פה סיפור, לא משנה, מי שירצה ישתף אתכם בזה, לפני הרבה מאוד שנים, לפני קרוב ל-20 שנה. כמו חבר'ה של שנה בית עכשיו, שאמורים להתגייס כמה ימים אחרי פורים, שבוע אחרי פורים. היה פה בחור, שהוא היה אמור להתגייס לסיירת צנחנים. משהו כמו איזה שבוע אחרי פורים. טוב, הפורים באמת מאוד מאוד עוצמתי, מאוד חווייתי, מאוד מאוד מרומם. פתאום אנחנו שמים לב, בימים, ביום יומיים שאחרי פורים, אתה מדבר עם הבן אדם בטלפון, אתה רואה, אבל הבחור, הוא לא, זה לא, זה לא, זה לא, הוא מדבר כאילו ליד אחר, ליד משהו, כאילו בעצם, משהו, אתה רואה, בן אדם לא, כאילו לא נחץ, משהו כאילו אצלו לא שגרתי כזה. מה? מה זאת אומרת? כאילו אתה רואה בן אדם שהוא בהיי. למה זה בהיי? בן אדם בהיי? לא אפתי. ערנות יתר. פתאום מדבר הרבה. לא רגיל. לא רגיל. משהו לא רגיל. בסדר? והקטע אני מספר את זה. בסדר, יש פה אחד מהחבר'ה שיודע על מי אני מדבר ועל מה אני מדבר. אבל אני מספר את זה כי לפני כמה שנים, עכשיו, אני כל שנה מספר את הסיפור הזה פה בשיעור הזה. היה לפני הרבה שנים, כי התחלתי לספר את זה כשראיתי במכינה אחת לך עוד כמה מקרים. אפילו מקרים, אולי במובן מסוים, אפילו קשים יותר. כן? אז הייתי מספר את הסיפור הזה. אז לפני כמה שנים הבחור הזה, הוא בחור נשוי כבר, הוא מבוגר, עושה דברים בחיים. אמר לי שלא מרחבי לי וזה, תשמע, אתה זוכר שכשאנחנו היינו בפורים, אז מה שקרה זה שאנחנו פשוט באותה שנה, הבן אדם היה צריך להתגייס, כבר לא ידענו מה לעשות. הוא חכים עוד יום, עוד חכים עוד יום, נראה אם ישתפר המצב, לא, המצב לא משתפר, הבן אדם ממשיך. עכשיו הבן אדם צריך להתגייס לצבא הגנה לישראל, לסיירת. כמה ימים אחרי זה אחריות, מה לעשות, להודיע לצבא, לחדול אותו, מה לעשות, לא פשוט, זה הרבה אחריות בעיניים, אני אדם להגיע במצב כזה לצבא, זה לא פשוט, אחריות. מה עושים? צור בסוף, איכשהו, בדרך לא דרך, איכשהו, מתישהו, אחרי זה 4-5 ימים, כאילו זה שקע בעצמו, היין שקע, כאילו משהו קרה שם ו... חזר לעצמו. זאת אומרת, לפני כמה שנים הוא מתקשר אליי, סביב פורים, הוא אמר לי, אני זוכר לפני כמה שנים שהייתי במכינה, שאחרי כמה ימים אחרי פורים כך וכך היה וזה, הוא אמר לו, מה זה אני זוכר? אני אמרתי לו, מה זה? כל שנה לפורים אני, אתה מספר עליך במכינה. הוא אומר לי, תשמע, תדע לך, מאז זה קרה לי עוד איזה פעמיים שלוש. כלומר, הוא זיהה בעצמו, שאצלו יש תופעה כזאת, שכאילו זה משהו יכול להיות שזה אפילו פיזי אצלו, זה יכול להיות משהו גופני. אבל כאילו העוצמה של פורים היא כאילו לא עוזבת אותו, כמה, עדי היין, כן? הם לא עוזבים אותו כמה ימים אחרי פורים. ואני אומר את זה כי אני ראיתי פה, אני חושב שאצל חלק מהאנשים זה גם משהו כאילו נפשי. אתה כאילו, זה כמו שאתה כאילו, ראית גן עדן, אתה לא רוצה לצאת, אתה מסרב לצאת במיוחד. כאילו, תחשבו מה זה, אחרי פורים, ראית בגן עדן, אתה צריך לצאת חזרה לגיהנום. אז יש הרבה פעמים זו, זה חסם פנימי כזה, שבעצם שאומר לך, שמע, אתה לא רוצה להיפרד, אתה לא רוצה לעזוב את המקום הזה, אתה מסרב כאילו, זה כל כך טוב, כל כך מרומם, כל כך נעים, כל כך מיוחד, כל כך עוצמתי, ואתה גם, זה חדר לך בנפש, כל כך חזק, יש לך איזה חסם אתה לא רוצה להוציא גלגלים ולנחות כאילו בעצם, אתה רוצה להישאר במקום הזה. ואני ראיתי אנשים שזה עשה להם משהו הדבר הזה. ולכן אני חושב שזה דבר שצריך להזהיר עליו מראש. כאילו, ככל שיודעים מראש, רבותיי, כל שבת יש מוצאי שבת, כל פורים יש מוצאי פורים. פורים הוא טוב דווקא כשהוא נגמר, כאילו, במובן הזה, והוא משאיר אחר כך רושם כל השנה. אבל צריך לדעת ש... שאתה עכשיו נכנס למציאות, אתה נכנס לגובה כזה ולהמראה כזאת, שמאוד מאוד חשוב לדעת שיש לה את ה...
יש לה גם את נקודת הסיום שלה עכשיו, כשהיא מסתיימת, זה לא שזה, זה לא שזה נאבד מאיתנו, זה לא שזה איבד את ערכו, זה לא שזה היה איזה רק איזה חוויה חד פעמית שנהננו ממנה ולא נשאר ממנה שום דבר אחר כך, זה ממש לא ככה. בפורים יש משקל מאוד מאוד גדול, והתורה שאתה קונה בפורים, והבירורים שאתה מברר בפורים, והעוצמות שיוצאות אצלך אל הפועל בפורים, והעולם הפנימי שנחשף אצלך בפורים, זה מטביע את חוטרו ואת רישומו, ויחד עם זה, צריך לזכור שאחרי פורים, אנחנו לא כל יום פורים, אנחנו חוזרים למציאות, ודווקא במובן הזה פורים נותן לנו המון המון כוח, המון המון עוצמה, המון המון שמחה, והמון המון חיים ומשמעות. וזה, לכן אני מעורר לדבר הזה, לכן זה מה שאמרתי, הסיכון השני קיים דווקא אצל אלה שפורים אצלהם הוא חג מוצלח, הוא חג מרומם, הוא חג מאוד מאוד פנימי, מאוד מאוד עמוק. אבל בסופו של דבר, אחד הדברים החשובים לדעת, לפעמים גם, אני יודע מה, אני אומר, רב העשר, רב של היישוב, לפעמים הסעודה אצלו, מוצא פורים, זה נמשך עד 12 בלילה לפעמים. כן? באמת, זה מטורף, הרבה אנשים לא יכולים לעמוד בזה כבר, אצלו הוא כאילו מעל ה... בסדר, גם ב-12 בלילה מסיימים, כן? מסיימים. יודעים גם שעכשיו זהו, פורים מסתיים ומחכים בגעגועים עד שנה הבאה. וזה באמת משהו מאוד מאוד עוצמתי וחזק ועמוק מאוד, אבל זה שייך ליום הזה. והכוח של היום הזה, גם אחרי שכאילו נפרדים ממנו ועושים, נפרדים מהיום הזה, אז הוא נשאר איתנו. אבל מצד שני גם צריך לדעת את הנקודה הזאת. צריך גם לדעת שזהו, נוחתים. יש ערבית במוצאי פורים, יש... כן, ויש את הנקודה שהיום הזה מסתיים, אנחנו נוחתים חזרה למציאות, והדבר הזה הוא מאוד מאוד חשוב. צריך להיות, אני רואה בשנים האחרונות, שאתה מדבר על זה מראש, אני חושב שמסתכלים על זה בצורה כזאת, זה מאוד מאוד עוזר גם ליישם את זה באופן הזה, בצורה הזאת. וחוזרים הביתה בשלום כאילו בעצם, בסופו של דבר. עם המון המון עוצמה, עם המון המון כוח, עם המון המון עומק שסופגים ביום הזה. זה ברור פה רבותיי. אז אלה הדברים, זה הדברים, ובסופו, אני חושב, אני מקווה שזה ככה יצא, אני, הכוונה שלי פה בסך הכל זה כן לעודד, ולעודד את השותפות, ולא להפחיד, זה לא היה שיעור שבא להפחיד, זה בא יותר לכוון. אני חושב שמי שיפעל פה על פי הדברים שאני כיוונתי פה, אני חושב שזה מה שגוף היהפוך את השמחה פה במחימה, לשמחה קדושה, מרוממת, רוחנית, בלי כל החצוניות, ובלי כל ה... אלא ממש... שמחה פנימית, עמוקה, תאורה, שבעזרת השם מכוחה, אנחנו נתמלא כוחות, עם ישראל יתמלא כוחות, הגאולה שלנו תתמלא כוחות. זה מה שאנחנו מצפים לכיליון עיניים מהיום הזה בעזרת השם. בסדר חברים? שיהיה בעזרת השם פורים שמח.